אתה נמצא עכשיו ברעיון לטלוויזיה האמריקאית, רוצים עכשיו אותך להופעה בלאס וגאס, האם אתה מוכן לנסוע? אני לא מוכן לנסוע, אני מפחד באווירון. בוא נסע ברכבת. ברכבת? באוטובוס אני מוכן לנסוע. באוטובוס ניסע. באוטובוס אני מוכן לנסוע. באוטובוס אתה מוכן לנסוע? כן. טוב, בסדר, אין בעיה. מתי זה הופעה? עכשיו נוסעים ביום שבת. לא, היום לא, אני מופיע עכשיו פה. לא מופיע עוד שבת? עכשיו אני מופיע בקורקיאדה. אתה מופיע עם מייקל ג'קסון, עופרה חזה, זוהר ארגוף, כולם שם. מייקל ג'קסון איפה? לא בעולם הזה. אה? לא בחיים. מה לא בחיים? מייקל ג'קסון. זוהר ארגוף מחכה לנו בלאס וגאס. אמת? אמת? לא יודע. אבל אני באווירון מפחד. מייקל ג'קסון, אתה תבוא באווירון גם? לא, אני מפחד באווירון. מפחד. טוב, אני מודיע לקהל המעריצים שלך שאתה מגיע. אני לא בא, לא בא. אתה חייב לבוא. שבת הזה אני מופיע פה. מיליוני צופים מחכים לך. שבת הזה אני מופיע בקורדיאדה. מה קורדיאדה? איפה זה? קורדיאדה איפה שעכשיו אנחנו נמצאים. הבנתי. טוב, שלמה, אני מחזיר את השידור לאולפן. למי? לאולפן. לאולפן, טוב, אני מברך את כל הקורדים שיהיו מבורכים, ובעזרת השם קרוב כל שנה, ככה... כל שנה יהיו בקורדיאדה, יצמחו ויהיו מאושרים. נגי, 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 נגי